סיימנו שבוע שעבר את העניין של הבדלה, היום נדבר קצת על תפילות שבת. אנחנו יודעים שכל יום ויום יש לנו תפילה שנקראת תפילת 18, אמנם קוראים לה 18, אבל היא תפילת 19, יש בה 19 ברכות. בהתחלה היו בה 18 ברכות, עד שבאו החכמים, בגמרא עשרה ברכות מספרת, וביקשו בגלל המינים שהתרבו בישראל, בגלל המלשינים והמינים, לתקן ברכה על המינים, ובדקו ומצאו שהיה שמואל הקטן. שמואל הקטן. רש"י אומר למה היה נקרא קטן? כי יחסות לשמואל הנביא הוא היה נקרא קטן. אז זה היחס. כן, שמואל הקטן תיקן את תפילת למינים ולמלשינים. באמת רבנו הארי ז"ל הקדוש מסביר, מסביר רבנו הארי הקדוש, מה זה עד שביקשו את שמואל הקטן לתקן? מה, החכמים האחרים לא יכלו לתקן? אומר רבנו הארי, תדע לך, אתם יודעים, לפעמים, אני אתן למשל, יש אוטו, חסר לו בורג, וקשה למצוא את הבורג הזה. וכל האוטו מושבת בגלל זה. אחד אומר לך, מה הבעיה? תפתח את הארגז כלים, שים בורג. זה לא מתאים. צריך בדיוק להתאים בורג אינצ'י, מילימטרי, אני יודע מה, שיהיה בדיוק מתאים. ולא כל בורג מתאים, יש בורג, יש לו ראש כזה וראש אחר ומחומר כזה או מחומר אחר. אומר רבנו הארי, תדע לך, תפילת 18, כמה כוונות יש בתפילת 18? בואו תעשו חשבון. תפילת 18, כמה כוונות יש בה? רבנו הארי, עשה ים של כוונות. והרשש, ים של כוונות. ותארו לעצמכם שפעם הבן של רבי יעקב, הבן של רבי יעקב, הוא חציר עליו השלום, רבי מסעוד עליו השלום, הוא חיבר ספר כזה עבה בקבלה, כולו כוונות. אז כשהוא יראה את זה לאבא שלו, אז אבא שלו אמר לו, אם חכם לי בך, בני ישמח לבי גם אני, אבל תדע לך שאת כל הספר הזה של האובי שלך שאתה עושה, אני מכוון רק כשאני מריח את הטבק. אז זה, כל זה בהערכת הטבק. אז תראו לצלכם כמה כוונות שבתפילת 18, זה ים. אומר רבנו הארי, ודע! שכל הכוונות שמכוונים במקובלים בתפילת 18 זה אפילו לא טיפה מן הים ממה שכיוונו בו אנשי הכנסת הגדולה. אז מה הגודל? מה העומק? אז זה משהו ענק. אז משהו, עכשיו לתקן משהו שיתאים, להלביש אותו לתוך תפילת 18 זה צריך להיות להתאים את כל החוטים ואת כל העניינים ואת כל השורשים העליונים, להכניס אותו בול במקום. זה היה צריך את שמואל הקטן, הוא הצליח לעשות את זה בגבורה גדולה. ונכנסה תפילת למינים ולמלשינים, ידענו תפילת 19. אז כל יום ויום אנחנו מתפללים 3 פעמים ביום, 19 ברכות. בשבת התפילה ירדה מ-19 ל-7. 3 ראשונות, 3 אחרונות, ואחד אמצעית, ברוך אתה השם מקדש שבת. 7. למה? כי חכמים לא רצו להטריח על עם ישראל ביום שבת, שיהיה תפילה ארוכה, שיהיה לך זמן לאכול, לשתות. אם היה תפילת 18 בשבת ארוכה ועוד עם כל התוספות, אז זה היה מפריע לאנשים. חכמים מאוד התחשבו בעניין הזה של טרחת ציבורה, לכן עשו לנו תפילה קצרה. כמה? 7 ברכות בבוקר, 7 ברכות שבלילה, 7 בבוקר, ותפילת מוסף, עוד פעם 7, מנחה, וכן, וזהו, אלה 4 תפילות שיש לנו בשבת, ערבית, שחרית, מוסף ומנחה. בכל תפילה עוד תפילה, יש את הסדר שלה. בליל שבת, בליל שבת, יש לנו, אתה קידשת. בשבת בבוקר יש לנו ישמח משה, במוסף יש לנו תיקנת שבת, במנחה יש לנו אתה אחד ושמחה אחד. כל אחד יש לו את התיקון שחכמים תיקנו לאותה תפילה. אומר המרן בשולחן ערוך, כל התפילות של שבת שחליפן של זו בזו וזו בזו יצא. מה זה אומר? אם אדם למשל בתפילת הערבית של ליל שבת אמר במקום אתה קידשת, אמר אתה אחד ושמחה אחד, זה במקום ובליל שבת הוא והגיע למנחה. לא משנה, יצא. למה? כולם זה עניין אחד. הכל מדבר על השבת. תכלס, הזכרת שבת? יצאנו ידי חובה. הסיום של כולם אותו דבר. קדש שבת, קדש שבת, קדש שבת. ממילא, לא משנה. ודאי שלכתחילה צריך להיזהר ולומר כמו שצריך, לא להתבלבל. אבל בדיעבד, כשכבר החליף, יצא. חוץ מתפילת מוסף. תפילת מוסף לא שייך להתפלל שחרית במקום מוסף, או מנחה במקום מוסף. שם זה קורבן מוסף, אם לא הזכרת קורבנות מוסף באמצע, לא יצא עדיין חובה. לכן, כל התפילות של שבת שחליפן של זו בזו, יצא חוץ ממוסף. לכן, בין אם בלילה אמרתי במקום אתה קידשת אתה אחד, או שאמרתי,
או שאמרתי, ישמח משה, משה ישמח, אל תדאג, יהיה בסדר. משה רבנו ישמח שאתה התפללת, הכל בסדר. כן? אז כל החלפה טובה, חוץ ממוסף. כן? את זה נזכור. עוד דבר שצריך לזכור, אני רוצה דווקא לומר את זה, מה יקרה כאשר יש לנו ראש חודש ביום שבת? ראש חודש ביום שבת, אז כמובן, התפילה היא רגילה, מוספים, יעלה ויבוא, מה הבעיה? כן, אבל יש לנו מוסף. מה עושים בתפילת מוסף של שבת? יש לנו תפילה של מוסף של שבת וראש חודש ביחד, שקוראים לה אתה יצרת. כל שבת זה תיקנת שבת, ציווית קרובנותיה, בראש חודש זה אתה יצרת עולמך מקדם. ושם יש גם ראש חודש וגם שבת ביחד. מה יקרה? אדם בא בשבת, מה יקרה? אדם בא בשבת, אדם בא בשבת וראש חודש, ובמקום להגיד מוסף של שבת, הוא אמר מוסף של ראש חודש. במקום להגיד אתה יצרת, הוא אמר מוסף של ראש חודש של יום חול, רגיל. הוא סיים תפילת 18, איי איי איי, מה עשיתי? מה הדין? חייב לחזור. בפעם השנייה, זה כנראה אותו יום מסכן, לא ישן טוב בלילה, פעם השנייה אמר מוסף של שבת, בלי ראש חודש. איי איי איי, מה עשיתי? מה עכשיו? מה אתם אומרים? הוא אמר פעם אחת מוסף של ראש חודש, פעם אחת מוסף של שבת. נגיד לו להגיד פעם שלישית או לא? הוא כבר אמר את שניהם. חייב לחזור פעם שלישית. זה מסכן, ילך, ילך מהבית כנסת שיתפללו בנחה. זה יישאר שם. מה לעשות? חייב לומר אותם ביחד. כל אחד בפני עצמו לא יצא. אפילו שאף על פי שבסיכום הוא אמר את שניהם יחד, אבל זה לא ביחד. אמר גם זה וגם זה, אבל כל אחד לחוד לא מועיל, אלא חייבים דווקא את אותה תפילה של אתה יצרת עולמך מקדם, ולכן רבותיי לא להתבלבל ולא להגיע למצבים שאנחנו צריך חלילה לברך ברכות לבטלה. כן, עלה, מה הדין אדם שהתחיל להתפלל תפילת שבת? למשל, בליל שבת, או בשבת בבוקר, או במנחה של שבת, לא משנה. ובמקום אחרי אתה קדוש לומר, אתה קדוש ושמך קדוש, ברוך אתה שם האל הקדוש, במקום להגיד אתה אחד ושמך אחד, הוא אמר אתה חונן לאדם דעת. הדין הוא שממשיך, הוא מלמד לאנוש בינה, וחונן לו מאיתך חוכמה בינה ודעת, ברוך אתה השם, חונן הדעת, מסיים את הברכה וחוזר לשל שבת. ואם ממשיך עוד, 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 אפילו אם סיים את כל התפילה, הגיע כבר שם, סיים, שמע קולנו, השם אלוקינו, כן? סיים, ברוך אתה השם שומע תפילה, איי, שבת? תחזור לשבת. למה? מכיוון שכבר התחלת, אז אנחנו אומרים לך ככה, יא חביבי, תראה, מעיקר הדין בשבת היה צריך להתפלל גם כן תפילת 18. החכמים עשו הנחה, כיוון שאתה התחלת, תמשיך, אבל כתבו בספרים, שזה סימן לא טוב לאותו אדם. אם קרה לך כזה דבר, זה סימן לא טוב. מה, אתה שכחת שבת? מה קרה לך? אתה חולם חלומות? כן? לכן, וישן והיה חלום שנית. לא טוב. תתעורר, תתפלל כמו שצריך. כדאי מאוד להתפלל מתוך הסידור. כן? מישהו רגיד פה בעל פה וזה עוזר לו הכוונה מצוין. אבל לפחות, לפני התפילה בואו ונסדיר אותה בראש. מה זה נסדיר אותה בראש? נעצור, נגיד רגע אחד, איזה תפילה אנחנו נתפלל עכשיו? שחרית של שבת. או. הנה אני מוכן ומזומן, יאללה, אני יוצא לדרך. לא ניכנס כמו איזה מנוע כזה אוטומט. קצת הכנה, לפחות בידיעה. מה אני הולך להתפלל? שחרית, מוסף, מנחה, של שבת, של ראש חודש, של שניהם. אם אנחנו נחשוב, יהיה לנו יותר קל, לא נתבלבל. כל בעיות מתחילות שאנחנו עושים את הדברים במהירות, והחרתה פרי המהירות. כך כתב רבנו בחיי, החרתה זה הפרי של המהירות. ממהרים אז מגיעים לחרתה בסוף. אם הוא אמר רק אתה, אז יכול להמשיך אתה אחד ושמך אחד, או אפילו בבוקר אמר אתה. אם כוונתו הייתה לומר אתה חונן, צריך להמשיך. אבל אם הוא סתם אמר אתה בגלל שגרת לשונו, והוא ידע שהיום שבת רק ברח לו בלשון, מותר לו להמשיך של שבת. אבל אם הוא התכוון לומר אתה חוננתנו, אז הוא צריך לומר אתה חונן לאדם דעת, הוא צריך לומר אתה חונן לאדם דעת, יסיים את אותה ברכה ויחזור לשל שבת. מה?
אתה חונן לאדם דעת, חייב לסיים אותה, לברך, ברוך אתה השם חונן לדעת, ואז זה יחזור לישמח משה, או לאתה קידשת, או לתיקנתי שבת, וכן על זה הדרך. כן, אבל במוסף, לא. במוסף אפילו אמרת, אתה חונן, אתה חונן, אתה חונן לאדם דעת, ואתה ברך אתה חונן, תחזור, למה? כי במוסף זה לא שייך בכלל. מוסף תמיד היא שבע ברכות. בין אם זה בשבת, בין אם זה בחודש, במוסף את כל הברכות האלה. לא. לכן שם ודאי שזה לא שייך, כיוון שזה לא שייך שם יעצור ויחזור למקומו. מה יש לנו עוד, עוד, עוד בתפילות שבת? טוב, תשלומין בשבת, אז כרגיל, בשבת גם יש תפילת תשלומין, רק צריך לזכור שאין תפילת נדבה בשבת, ולכן אי אפשר לעשות תנאי של נדבה בשבת. שזה אומר, למשל אני אתן דוגמה, אני אתן דוגמה שבשבת אין מצב של תנאי של נדבה. ראש חודש חל ביום שישי. יום שישי היה ראש חודש, היינו אמורים לומר, בערבית של יום חמישי בלילה, בשחרית של יום שישי ובמנחה, יעלה ויבוא. ומי שלא אמר, חוזר. כבר הזכרנו כמה פעמים. לאן חוזר? תלוי. אם אמר ברוך אתה השם, המחזיר שכינתו לציון, אמר ברוך אתה השם, ועוד לא אמר המחזיר שכינתו לציון, אז מה יגיד? ברוך אתה השם, למדני חוקיך, ויחזור ויאמר, יעלה ויבוא במקומו. ואם כבר חתם מחזיר שכינתו לציון, אומר מרן שולחן ערוך, יגיד שמה, בין המחזיר שנתו לציון למודים, בלי ברכה. אלוהינו ולאבתנו יעלה ויבוא ויגיע ויראה וירצה עד הסוף, ומיד לאחר מכן מודים. ומודים. ואם כבר אמר תיבת מודים, חוזר לרצה. שים שלום, חוזר לרצה. יהיו לרצון האחרון, חוזר לרצה. יהיו לרצון הראשון, חוזר לרצה. יהיו לרצון האחרון, חוזר לראש. כבר נקרא כרגליו, וחוזר לראש. זה הדין לגבי ברגד, לגבי יעלה ויבוא. עכשיו, מה יהיה הדין אדם שלא אמר יעלה ויבוא במנחה? של יום שישי. יום שישי היה ראש חודש. במנחה הוא התפלל, מנחה. אבל לא אמר יעלה ויבוא. מה הדין בערבית? הוא נזכר שהוא לא אמר יעלה ויבוא. וואי, לא אמרתי יעלה ויבוא במנחה. מה אני אעשה? אני צריך לחזור להתפלל תפילת ערבית עוד פעם? כדי להשלים? כי זה לא התפללתי או לא? זו השאלה הזאת, שואל אותה התוספות, לא על שבת, על יום חול. תוספות שואלים את השאלה הזאת במסכת ברכות. תוספות שואלים ככה, מה יהיה הדין אדם שבמנחה לא אמר יעלה ויבוא בראש חודש והגיע ערבית? תוספות אומר, יש מחלוקת בין חכמי נרבונה לבין חכמי פרובינציה, מחלוקת, מה הדין? האם יחזור להתפלל ערבית שתיים? כי מנחה לא התפללת, לא אמרת יעלה ויבוא. האם אנחנו דנים אותו כאילו הוא לא התפלל בכלל? כי הוא לא הזכיר יעלה ויבוא, שמה אנחנו אומרים לו, הוא התפלל רק, הוא לא הזכיר יעלה ויבוא. אם אנחנו אומרים שמי שלא הזכיר יעלה ויבוא זה כאילו לא התפלל בכלל, אז הוא חייך זה התפלל ערבית עוד פעם, עוד פעם ב-18. אבל אם אנחנו אומרים שזה התפלל רק יחסיר יעלה ויבוא, עכשיו אם הוא יחזור על תפילת 18 הוא יגיד יעלה ויבוא? לא, זה לילה, יצא ראש חודש, נמצא שהוא לא מרוויח כלום. מה נעשה? זה מחלוקת. מה יעשה? יחזור או לא יחזור? ההלכה היא, צריך לחזור בתנאי של נדבה. בגלל שזה ספק, אז צריך לחזור בתנאי של נדבה. הרי אני מתנה שהתפילה הזאת שנתפלל עכשיו, אם אני חייב בה, תהיה לשם חובה. ואם לאו, תהיה לי נדבה. זה מדהים. מה נעשה בליל שבת, שזה קרה ביום שישי בצהריים היה ראש חודש, ולא אמרתי יעלה ויבוא בצהריים. ונזכרתי בלילה. עכשיו אני רוצה לחזור להתפלל. אני צריך או לא צריך? זה מחלוקת. מה הדין? תנאי של נדבה. אפשר לעשות תנאי של נדבה בשבת? לא. למה? התפילות הן כנגד הקורבנות. קורבן נדבה אפשר להקריב בשבת? חס ושלום, בר מינן. לא תבערו. אסור לבער אש בכל מושבותיכם ביום השבת, מושבותיכם ולא מושבותיי, אבל זה לא היתר גורף. יעני, עכשיו לא בבית המדרש, בית מקדש להדליק סיגריה. מה זה? במושבותיי מותר? לא. רק לצורך בית המקדש הקבוע. מה זה? תמידים ומוספים. תמיד של שחר? קרה בשבת. מוסף? קרה בשבת. ומי שבין הארבעים? קרה בשבת. ודאי. אבל לחם הפנים? הכל בשבת. אין בעיה. דברים הקבועים. אבל דברים שפתאום בן אדם רוצה לבוא לקריב נדבה בשבת? אין דבר כזה. אסור. לכן כמו שאמרנו, כמה שאין קורבן נדבה בשבת, ממילא לא שייך תפילת נדבה בשבת, כי התפילות הן כנגד קורבנות, ולכן לא שייך, לכן במצב הזה לא יתפלל. מה כן יעשה? יש לו פטנט. כתב הרב חידה.
מה יעשה? ילך לחזן ואומר לו, תחווה להוציא אותו בברכת מעין שבע. אפשר לצאת במעין שבע או לא? שאלה גדולה. הרב חידה הביא ראיה מדברי מרן. מה הראיה? רגע, הפוך. זה מפורש בדברי מרן שיכול לצאת במעין שבע. והרב חידה לקח מזה ראיה למשהו אחר לגבי ברכת מעין שלוש, שזה דומה אחד לשני. אבל כל פנים לענייננו, יכול לעמוד ליד החזן, לשמע מנו מעין שבע ולצאת. אף הפי שזה רק מעין שבע, וזה לא שבע ממש, אז אבל המעין שבע הזה מוציא אותו מדי כל הברכות כולם. אתם יודעים לקוראים כאלה, מה קוראים לתפילה הזאת מעין שבע? עם מעין שבע הברכות שיש לנו בתפילת ערבית של שבת. בואו ונראה איך זה. ברוך אתה השם, אלוקינו ולקוי אבותינו. ואברהם, יצחק ויעקב, האל הגדול, הגיבור, נראה עליון, גומל חסדים טובים, קונה הכל. וזוכר חסדיו וטובי גואל, לבני בנים ולמען שמו באהבה. מה המשך? שכחתי. באהבה. איך זה יכול להיות? ברוך אתה השם, לוקים לך העולם, מגן אבות בדברו, איך זה פרח לי? כן, מגן אבות בדברו, מחיה מתים במאמרו, האל הקדוש אין כמו, נכון? מה זה מגן אבות בדברו? זה מגן אברהם, מחיה מתים במאמרו, כנגד מחיה המתים. האל הקדוש אין כמו, כנגד האל הקדוש, נכון? אחר כך, שכמו, המניח בקדושה לעמו בישראל ביום שבת קודשו, כיוון רצה להניח להם, כנגד מקדש השבת. לפניו נעבוד בעירה ופחד, כנגד העבודה, כנגד רצה. ונודה לשמוע בכל יום תמיד מעין הברכות, כנגד מודים. אדון השלום, אדון השלום, קדש, אדון השלום כנגד, שים שלום, ברוך אתה השם מקדש שבת, הנה סיימנו, כל הברכות נמצאות, מעין שבע הברכות של שבת מונחות כאן בתוכו. זה העניין של מעין שבע. אז זה מקופל פה אמנם במעין, כי לא אין חתימה לכל אחת, יש רק חתימה אחת ופתיחה אחת, בכל זאת זה נקרא מעין שבע, והמעין יכול לפתור גם אדם שהיה זקוק להתפלל תפילה שלמה. מה עוד יש לנו? מה עוד, מה עוד? כן. כן. הוא מתפלל עם השליח ציבור מילה במילה? או, אדם שיחר לבית הכנסת, למשל במנחה זה מצוי יותר, או זה במנחה מצוי, בשחרית זה לא ילך. או, בשחרית גם יכול להיות. כן, הוא יחר והוא יתפלל, וכשהשליח ציבור הוא כבר מתחיל 18, הוא רוצה לחזות אותו חזרה, או בשחרית או במנחה. אז הדין הוא שהוא מתפלל איתו מילה במילה, שם שפתי תפתח, מגיע איתו למחיה האמיתים, לא נאמן, חס ושלום, מה זה אמן? אתה איתו, אתה מתפלל 18, באמצע 18 לא נאמן. אתה אומר איתו מילה במילה. כשהוא מגיע למחיה האמיתים, אתה אומר איתו כנקדישך ונעריצך כנעמסיח עד הסוף, ואתה ממשיך איתו, אתה קדוש ושמך קדוש, האל הקדוש. אחר כך אומר מרן אם אתה רוצה, שולחן ערוך מרן כותב אם אתה רוצה, אתה יכול להיות איתו מילה במילה עד הסוף, שזה מצוין, או שאתה רוצה, אתה יכול לעקוף אותו גם. אתה יכול ללכת קדימה, ובתנאי שתגיע למצב שכאשר שליח ציבור יגיע למודים, תוכל לשחוט עמו במודים. אתה חייב לשחוט עמו. אסור להיות במצב שכל הציבור שוחה במודים, ואתה נשאר עומד. הגמרא במסכת ברכות אומרת, מאן דלא קרע במודים, מי שלא קורע במודים, אחרי מיתתו, השדרה שלו הופכת לנחש. למה? כי האיש הזה כפוי טובה כמו הנחש, גם שדרתו להפך לנחש. כי כשמשתחווים, הגמרא אומרת, כי קרה, קרה כחיביה. כשקוראים משתחווים כמו נחש, וכי זקיף, זקיף כחיזרה. סליחה, קרה כחיזרה, וזקיף כמו חיביה. אז כמו נחש אנחנו עולים, לאט לאט. הקריאה צריכה לעשות ירידה מכה אחת, והעלייה לאט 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 לאט. אז האיש הזה ביטל את העניין הזה של כחיביה, של כמו נחש, אז שדרתו, כן. אז צריך לשחוט עם הציבור. אז ממילא אני צריך לדאוג שאני בזמן שהשליח ציבור יגיע למודים להיות באמצע ברכה, באמצע ברכות ולא בסוף ברכות. כי אם אני אהיה בסוף ברכה, אז אסור לי להשתחוות. ואז נמצאתי שגרמתי לעצור השתחוויה. אסור להשתחוות בסוף הברכות או בתחילתן, אלא בארבע מקומות שתקנו לנו חכמים בתפילת שמונה עשרה. שזה שתיים ב אבות ושתיים בהודעה. באבות תחילה וסוף, ובהודעה תחילה וסוף. אבל, באמצע ברכה, הגמרא אומרת,
המוסיף על ההשתחוות, הרי זה מגונה, אסור. אז מה כן? מותר להשתחוות, תוספות שואל במסכת ברכות. איך אתה אומר שאסור להוסיף על ההשתחוות שתקנו חכמים? והרי רבי עקיבא, למדנו עליו על רבי עקיבא כשהיה מתפלל ל-18, היה אדם מניחו בזווית זו ומוצאו בזווית זו מרוב השתחוות. רבי עקיבא היה ברסלב. היה מתפלל ככה, משתחווה, עולה, והיה זז, מרוב שהיה משתחווה, היה עומד פה, מגיע לצד השני. אומר התוספות, זה יכול להיות. אם היה משתחווה כל כך הרבה ואסור, רבי עקיבא עשה משהו שאסור. עונה התוספות, לא קשיה. כאן בתחילת ברכה, כאן באמצע. רבי עקיבא היה משתחווה רק באמצע. שהם מגיע לתחילת ברכה ולסופה היה נעמד. נאמר, כי שמה שרוש לחוות, כי שמה אתה מוסיף על מה שתקנו חכמים. איפה חכם תקנו שתחוות תמיד? בתחלה ובסוף. באמצע תקנו? לא. ממילא זה לא נקרא מוסיף עליהם, ולכן זה מותר. לכן אני צריך למצוא את עצמי באמצע ברכה ולא בסופה, ולא בתחילתה, כדי שאוכל להשתחוות. או לחילופין, להיות עם החזן מילה במילה, כשהוא מגיע למודים, אני יורד איתו. ואם המשכתי איתו והגעתי איתו גם לשים שלום, לפני שים שלום, לטוב שמחה ולחנה אלו, דודש ברכת כהנים, אני עוצר. כשאומר ברכת כהנים, עונה אמן על ברכת הכהנים שמברכים. שקל ישן מצוותיו וציוונו, לברך את עמו ישראל באהבה, אני עונה אמן, וגם על הברכות שלהם אני עונה אמן, וחשב שברך עונה אמן, בלי ברוך הוא בשמו כמובן, אתה באמצע תפילה 18, עד יעשה לך שלום, ואז אתה ממשיך לסוף התפילה. זהו הדין לגבי אדם שמתפלל עם החזן בחזרה. יש למישהו עוד שאלה? מה? הוא אומר איתו ממש את הנוסח של קדושה, נקדיש הר ונעריץ הר. איך? פרש שכן יכול להגיד. אומר איתו מילה במילה, מכיוון שעכשיו הוא נידון כאילו הוא עם השליח ציבור, הוא ביחד איתו. הוא נידון עכשיו כאילו הוא שליח ציבור, הוא ביחד איתו. נכון, בדיוק. שומע כעונה? שומע כעונה, זה אתה שואל, מתי השליח ציבור מוציא אותי מדין שומע כעונה לגבי קדושה? זה בזמן שאני מתפלל 18, ולא סיימתי, והשליח ציבור התחיל את החזרה, ואסור לי לענות, אז שם אמרו לך, תעצור ותקשיב, ותכוון לצאת בקדושה שהשליח ציבור יכוון להוציא אותך. כל זה בתנאי שהשליח ציבור הזה באמת תלמיד חכם, והוא יודע להוציא. אבל אם הוא לא מכוון להוציא אותך, אז אתה לא יוצא ידי חובה. לכן כתב מרן הרב עובדיה, שאם אתה באמצע תפילה, השליח ציבור נמצא בקדושה, אל תעצור בכל מחיר. אם אתה יודע שהוא שליח ציבור כזה שיודע הלכות, הוא יודע לכוון להוציא, אז תעצור ותכוון למה שהוא אומר. אבל אם זה לא כך, תמשיך הלאה, אל תתייחס. אם אתה מתלבט, אם אתה מתלבט, אתה צריך ללכת לשיעור בלט. אז במצב הוא כזה, איך שאתה רוצה. אם אתה רוצה, אתה יכול להמתין, ואם אתה רוצה, אתה יכול להמשיך, אם אתה מתלבט. אפשר כך ואפשר כך. הלו, דובי. כן. ההלכה אומרת ששניים אומרים קדיש, שאלה יפה שאלה שואל, שניים אומרים קדיש יחד, למי אני עונה? לזה או לזה? התשובה היא, עונים לזה שאמר ראשון, ואם רוצה, יכול גם לענות לזה שאמר אחרון, ואם מספיק, יכול לענות לשניהם יחד, ואם זה צמוד, אז יש מצב שאני אומר אמן ואמן, כי אם זה שני אמנים יחד, צריך לענות אמן ואמן, אבל צריך לראות לפי העניין, באמת לשים לב, באמת מי הראשון, אפשר לענות אחריו, ואם לא, אפשר לענות אחרי השני. כן. אני אסביר קודם מה אמרת. זה חשוב מאוד שהרבה אנשים לא שמים לב לזה. מי שסיים תפילת 18 אומר מרן, הלך אחורה, עשה 3 צעדים. יש כאלה גם לא יודעים לעשות 3 צעדים, חושבים שהם בחוג בלט. הם עושים ככה. כאילו הם נהיו מטוטלת. זה לא, ככה לא עושים. אני אדגים, אמנם לא ממול שמה, עושה שלום זה כעבד הנפטר לפני רבו. קודם כל משתחווה, איך שהגב שלו למטה הולך, 1, 2, 3, עושה שלום ירומיו, הראש עדיין למטה, וחמאס שלום עלינו,
ועל כל עמו ישראל ידעו אמן. כך צריך לעשות. והעלייה תהיה לאט לאט ולא מכה אחת. כי אמרנו, זקיף כחיביה, לאט לאט, לא מכה אחת. לכן צריך לשים לב. ועכשיו שסיימתי, אני לא חוזר למקומי. אסור, צריך להמתין כדי לוחדה לדמות בערבית. אבל בשחרית ומנחה, אומר מרן, יישאר במקומו עד שיגיע שליח ציבור לקדושה, או לפחות לתחילת החזרה. יש כאלה, אתה רואה אותה? הולך יושב, הולך בטייל. מי יושב לך לעשות את זה? זה אסור. לכן, לשים לב לנקודה הזאת, שכך צריך למעשה להתפלל 18. כן, עכשיו בוא נשמע מה אתה ממשיך. כן, זה נקרא, כן, שעושים תפילת המנחה מקוצרת, כי מחמת פעת חוסר זמן, או שיש מניין מצומצם של עשרה ואתה מפחד שלא יענו לך כולם אמן, ואז יש בעיה שמרן כותב שספק להיות ברכותיו של השליח ציבור לבטלה, אם אין עשרה עונים אמן. כן. במקוצר אין שלוש צעדים, כי הדין הוא כך. יש הבדל בין האשכנזים לספרדים במקוצר. במקוצר, מי שלא יודע מה זה מקוצר, תפילת מנחה מקוצרת למשל, אז זה ככה. השליח ציבור אומר, מסיים אשרה, תיקון תפילתי, קדיש, ומיד מתחיל להתפלל תפילת 18 בכל רם. מה עושים הציבור אז? לדעת מרן, מתפללים איתו ביחד מילה במילה. אז מה שייך שאתה תגיד שלוש צעדים? איזה שלוש צעדים? אתה באמצע 18. האשכנזים מה עושים? הם שומעים אותו ומונים ברוך הוא ברוך שמו ואמן, עד שהוא מסיים האל הקדוש, ואז הם מתחילים השם שפתיי תפתח. אנחנו לא ככה. אנחנו מתחילים איתו מילה במילה, וכשהוא סיים האל הקדוש גם אני סיימתי איתו, ואני ממשיך הלאה, כולם ממשיכים הלאה עד הסוף. אז אף אחד לא עונה, נכון? כי מתפללים יחד איתו. אין בזה שום בעיה.